רק התחילה שנת 2024, והיא כבר מסתמנת בתור שנת החיסולים. בראשון לראשון חיסלו את ביטול עילת הסבירות, אתמול חיסלו את מספר 2 של הניה ואת הפסטיגל. בהרווארד נטרלו את נשיאת הרווארד קלודין גיי, ועינת שרוף כמעט חוסלה על ידי בורקס. שוב. כל הכבוד לניסים. סליחה. איזה אישה, אני אוהבת אותה. לא טוב לה בצק אלים. לא טוב לה. לא טוב לה. שמע, הסתבצתי איתה מקודם, רק לראות שהיא בסדר. אין אישה כזאת. משהו, אני חולה עליה. ועכשיו בואו נחמם קצת את האווירה, ברשותכן, עם נושא שמדליק את כולן, את כל הבנות. הבחירות ברשויות המקומיות. זהו, זה קורה, חבר'ה, יש תאריך לבחירות לרשויות המקומיות. כן, כן, ה-27 בפברואר, save the day. בהתחלה הבחירות היו אמורות להתקיים באוקטובר, אחר כך בגלל המלחמה דחו אותן לינואר, ועכשיו שוב לפברואר. עכשיו אני מבין את הדחייה, חצי מדינה במילואים, אבל אני כבר לא יכול לחכות. תקשיבו, בכנות, אני מת על הבחירות המקומיות, תנו לי את זה כל שנה, המתח, פיקות הלב, זמני הוצאת הגזם, מי ינהיג את מועצה האזורית גזר, מי תהיה מפלגת השלטון של כפר יונה, הקסם המוניציפלי בשיאו, זה כמו ליקוי ירח, בלי ירח, אבל עם מלא ליקויים. אני חולה על זה. אני מתקשר לעירייה שלי על בסיס יומי. אני אוהב לקבל סמסים מהעירייה, באמת, ואני גם עונה להם. אם אני מקבל סמס גנרי כזה מהעירייה, אני ממש עונה לזה. אני אומר, תודה לכם באמת, יופי של הצללה באבא הלל, אני מעריך את זה, ואימוג'י של שמשייה. ואני גם אוהב להיכנס לאתר של העירייה, שתמיד נראה כאילו הוא נבנה בשנת 98 בחוג מחשבים במועדונית לגיל השלישי. וחבר'ה, מוקד 106. מוקד 106, יש יותר כיף מזה. יש יותר, לא משנה באיזה עיר אתה נמצא, כשאתה מחייג 106, הוא יודע לכוון את זה לעיר שלך. זה גאוני, זה הייטק. אפשר להתקשר ולדבר איתם על הכל. שלל נושאים. נפל לי עט לתוך מרזב. פיקוס חוסם לי את האופנוע ים. ראיתי ביגפוט באלוף שדה. זה אני שלחתי, זה אמיתי. אני מעביר איתם בטלפון נסיעות שלמות. הרבה אנשים חושבים שזה מוזר להתעסק בבחירות מקומיות עכשיו, בזמן מלחמה. אבל זה הכי קשור. באמת, הרשויות המקומיות הוכיחו כבר שבמצבי חירום, כמו למשל הקורונה, הן יכולות להיות יותר יעילות מהשלטון המרכזי. חינוך, הקמה של מיגוניות, קליטת מפונים, תחבורה ציבורית, פתיחת מקלטים, סגירת מקלטים בעקבות צרכים של נרקומן, פתיחת מקלטים מחדש ללא צועת נרקומן בפנים. אלה דברים שההחלטות לגביהם מתקבלות בעיקר בשלטון המקומי. אבל עדיין, מה לעשות? לרוב האנשים קשה לקחת ברצינות את הבחירות המוניציפליות. מכמה סיבות? קודם כל, המילה מוניציפלי. טופ 5 המילים הכי מצחוקות, ביחד עם חסילון, כלונסאות וכנוניה. דבר שני, השחיתות בעירייה, באמת, כל יום נחקר בלהב 433 איזה סגן ראש עיר שעשה באמת את הדברים, השחיתויות הכי משעממות בעולם, כמו מכרז לא תקין להנהלת קפיטריה חלבית, מינוי מקורבים לבניית מסלול מיני גולף, הוצאות פיקטיביות על 30,000 עדנית צבעונית. וזה נכון, זה באמת גורם לנו לזלזל במועמדים ובבחירות. ובואו נגיד שגם הקמפיינים של המועמדים לא עוזרים לנו לגלות עניין. מי אלה האנשים האלה? זה כל מיני חברים, כאילו שאתה אומר, זה מתווך של רימקס? אני מכיר את האיש, הוא עשה לי פעם מכפלת, יכול להיות? גם הסלוגנים שלהם זה וואו. הנה למשל הפוסטר שראיתי השבוע. שלומי זינו יעשה טוב לנשר. עשה טוב למה? עכשיו, זה רק אני, או שזה נשמע כאילו הוא הולך לענג נשר? הבטחת הבחירות שלי, אני הולך לענג נשר. זה יעשה טוב לנשר, אבל גם יעשה טוב לי. אגב, הוא בכלל מתמודד, במצפה רמון, לא בנשר. הוא פשוט מבטיח להם שהוא הולך לפנק נשר אחד בר מזל. סתם, נו, הוא מתמודד בנשר. ויש כאלה שאפילו לא צריכים סלוגן, כמו עינת קליש רותם, ראש עיריית חיפה, שרק הניחה את השם של עצמה. עינת. זהו. עכשיו, תקשיבו רגע, עינת, זה לא שם שאתם יודעים, זה לא אובמה. אוקיי, זה עינת. זה מישהי שהייתה איתך בשכבה בהקבצה ב', ולמדו איתי שתי עינתיות, אוקיי? אם עינת, אם איזושהי עינת תשלח לי עכשיו הודעה ובסוף תכתוב עינת, אני אשאל איזו עינת. אם אובמה ישלח לי הודעה, אני ישר אדע. כאילו, אני רק אומר שזה לא מספיק לשלט. תגידי משהו, מה את הולכת לעשות? איזה בעל כנף את הולכת לשמח? הבוחרים צריכים לדעת את זה. ובאמת, אני עוד רגע מסיים עם השלטים, אבל לא יכולתי להתאפק. זאת כרזה אמיתית שראיתי של גנדי בורשבסקי, מתמודד לראשות עיריית פתח תקווה, מעצים נשים ומתעב אמירות נשים הן מסוכנות.
אוקיי, גנדי, תקשיב, אני פשוט לא זוכר שאף אחד אמר שנשים הן מסוכנות עד שראיתי את זה בשלט שלך, ועכשיו אתה, גנדי, מחובר לי עם האמירה הזאת, זה אפילו כאילו יש שם נקודותיים וציטוט, אז אני רק אומר שאם אני חולף על פני השלט, יכול להיות שכל מה שתפסתי מהשלט זה שגנדי חושב שנשים הן מסוכנות. אבל גם מה העניין? זה הנושא של הבחירות בפתח תקווה? האם נשים הן מסוכנות? מה קורה בפתח תקווה? הכל בסדר? תראו, הבחירות לכנסת נקראות הבחירות הכלליות. מה שאומר שהבחירות לרשויות המקומיות הן בעצם הבחירות הספציפיות. זה חשוב כי זה ספציפי. זה נוגע ספציפית אלייך, אליך, לאיפה שאת גרה, איפה שאת חי. כשאומרים רשויות מקומיות, ישר שומעים את המדפסות ברקע ורעש הפקס ולעיסת הגמבה עם הסקי. אבל האמת היא שלא צריך מצב חירום כדי להיזכר שאנחנו צריכים לתת יותר סמכויות לשלטון המקומי. כי ראשי העיר, הם מכירים את העיר שלנו, הם מכירים את הבעיות שלנו, נוהגים בכבישים שלנו, הם חונים על המדרכות שלנו ושולחים את הילדים שלהם לבתי הספר שלנו. הם יודעים איפה כולם נפגשים בכיפור. הם יודעים איפה חורשת המזמוזים של העיר. ברמת גן אין, אגב, אנחנו לא מאמינים במזמוזים. יש לך חברה, אתה הולך איתה ישר לרבנות. איפה הרבנות? באורדיה. אם אתה לא מכיר את כיכר אורדיה, לך אחרי היונים. שלומי זינו, תרגע. נכון? יונה זה כמו נשר קטן ויותר רך. אבל תניח לבעלי הכנף, תניח את הפירורים של הלחם ותתרחק. לסיכום. שלומי זין. זה עידוד לא צפוי. ועכשיו אני רוצה להצביע לשלומי זין. שלומי זין, בוא לכאן! שלומי זין, בוא! די. לסיכום. ב-27 בפברואר יש בחירות מקומיות ואסור לנו להקל בזה ראש. דווקא עכשיו אנחנו צריכים את העיריות הכי מתפקדות, עם ראשי העיר הכי ראויים, הכי ישרים, והכי מכבדי נשים שיש. גנדי. וחוץ מזה, תודו בזה, כולנו התגעגענו לתנוחים של חולדאי. אז לסיום, בואו נראה אותם שוב. קדימה, תנענעו לי את הפאפיז האלה. בוודאי שפחדתי. בוודאי שפחדתי. היי, תכף.